שיעור מאת הרב אמנון יצחק שליטה בנושא הרב אמנון משיב תשובת החפץ חיים לכל הטועים. החפץ חיים מסביר ומביא את תשובת הנביא על טענת הטועים. והנה על דברת אלו האנשים שמתברכים בלבבם ששלום יהיה להם משום שדרכן צלחה ולא בא עליהם שום רעה אף כשסרו מדרך התורה וגדלו והצליחו עוד יותר מאלה שהולכים בדרכי התורה והמצווה, ונמצאו רבים מהאנשים כשרים שחייהם הוא בעוני, ומרוב דוחקם לא ימצאו נוחם לנפשם, ויפלא בעיניהם גם כן, מדוע דרך רשעים צלחה? ועל כן אמרתי, אומר החפץ חיים, להעריך לפני אלו האנשים הטועים, כי דבריהם אינם חדשים. וכבר הגיד זאת מראש הנביא האחרון בשם אדוני, ובדבריו חיזק ידיים רפות, כי התבוננו דרכי אדוני אשר כולם בצדק ויושר, אל אמונה ואין עוול, צדיק וישר הוא. וזה מופיע בספר מלאכי פרק ג'. חזקו עליי דבריכם, אמר אדוני, ואמרתם, מה נדברנו עליך? אמרתם, שב עבוד אלוהים, ומבצע כי שמרנו משמרתו, וכי הלכנו כדורנית מפני אדוני צבאות, ועתה אנחנו מאשרים זדים, גם נבנו עושה רשעה, גם בחנו אלוהים וימלטו. רוצה לומר שהם במכוון עברו על רצון השם, ולראות אם יענשו וימלטו, בחנו אלוהים וימלטו. והוא ממש כל דבריהם של אלו שרוצים לפרוק מעליהם עול התורה מפני שאינם רואים שכר השומרים מצוותיה בעונש השרים ממנה. באדרבה, כל עושה רשעה גדלו והצליחו. ובישר לנו הנביא בשם אדוני כי לא הכל חס ושלום יימשכו אחרי דבריהם הטועים, אלא ימצאו גם אז יראה אדוני באמת, שיתייעצו איש עם רעהו איך להתחזק בעבודת השם, ושלא להתרשן משמירת התורה מפני המיית העריצים האלה. והקדוש ברוך הוא מקשיב לקולם וכותב בספר זיכרון לפניו להודיע רוב חיבתן בעיניו שמתחזקין משמירת תורתו בעת צר, כשרבו המתפרצים ממנה. וכמו שכתוב שם, אחר זה אז נדברו יראה אדוני של רעהו, ויקשב אדוני וישמע, ויכתב ספר זיכרון לפניו ליראה אדוני ולחושבי שמו. הזכיר כאן שני סוגי אנשים מעובדי השם. יראי אדוני הם המתחזקים תמיד לעובדו מחמת יראה שהוא אלוהי המשפט, וחושבי שמו הם העובדים אותו מאהבה, מחמת שמתבוננים בקדושת שמו הנכבד והנורא יתברך, שבשמו הוא מחיה העולם הזה והעולם הבא. כמו שאנחנו אומרים במנחות כפתת על הפסוק
כי ביה אדוני צור עולמים, שבאות יוד וה נבראו שני העולמים, ומחמת זה הם חפצים תמיד להגדיל את שמו יתברך בעולם. וכן שעשה אברהם אבינו עליו השלום, אלה נקראים חושבי שמו, שמרוב אהבתם הם רוצים להפיץ ולהגדיל את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. וכתב הנביא בשם אדוני, שכר אלו האנשים היראים, שיתגלה שבחם לעיני הכל, כי הם עבדי השם, הם סגולתו. וגם עונש הרשעים יתגלה לכל העולם, ככתוב שם, על אלה אנשים היראים המתייעצים יחד בחיזוק שמירת התורה, והיו לי, אמר אדוני צבאות, ליום אשר אני עושה סגולה, וחמלתי עליהם, כאשר יחמול איש על בנו, העובד אותו, ושבתם וראיתם, בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים, לאשר לו עבדו, כי הנה היום בא בוער כתנור, וזרחה לכם יראה שמי שמש צדקה. נבהר קצת את התשובה של הנביא, ונראה עד כמה ישרים דרכי אדוני. כמו שאמר הכתוב, צדיק אדוני בכל דרכיו, וחסיד בכל מעשיו. עכשיו נאמר זאת בדרך דמיון. מלך אחד גדול, שהיה לו משפחה אחת חביבה ואהובה לפניו, והנחיל אותם באהבתו מדינה אחת ממבחר ארצו, המלאה כל טוב, ונתן אותם לשרים וממונים על כל מקומות ממשלתו, והם עבדו אותו באהבה וחיבה בנפשם ומאודם. אך ברבות הימים שקמו דור חדש, ביניהם הבאים אחריהם, התחילו לבעוט במלכם עד שיצאו במרידה קשה נגדו. מה יש לה עליהם שרים נכבדים? להוכיחם על פניהם ולא הועיל, עד ששלח להם גדודי צבאיו ויעשרם בבית האסורים, ונגמר דינם למיטה ליום פלוני ופלוני כפי חוק מורדים במלכות. ויהי היום וישלח המלך אחד משריו לבית האסורים לראות מעשיהם, וירא בעוניים ודוחקם, ויבוא אל המלך ויאמר, אדוני המלך, האין די לאנשים האלה במשפט מוות החרוץ עליהם? ולמה יסבלו עוד כולם ייסורים קשים, לחיות בלחם צר ומים לחץ? ולפי מידת טובך, לצוות שיתנו להם בשר ויין, וכל צורכיהם בימים אחדים הקצובים להם, באותם הימים הקצובים להם עוד לימי חייהם. ויען המלך ויאמר, צדקת בדבריך וגם אני חשבתי לעשות כן. אך לא לכולם עשה זאת. הלא ידעת כי האנשים האלה היו אהובים לי מאוד מאוד, והשפעתי עליהם כל טובתי, וגם אתה צר לי מאוד על אחריתם. וזכור אזכור את אבותיהם אשר עבדו אותי בכל לבבם ובכל נפשם. וגם ידעתי כי אם כי כולם מרדו בי, אבל לא הכל שווים באשמם. יש מהם מורדים וכושרים באמת אשר ראוי לאבד שמם מן העולם, ויש הרבה מהם אנשים ישרים ונאמנים אליי, אך מפני חברת האנשים המורדים נתפתו גם הם אחריהם. אבל עתה התחרטו על זה מאוד, ובבית האסורים התבררו על ידי דרישה וחקירה מי הם הישרים ומי הם הפושעים.
ובבוא זמן המשפט להם מורדים ופושעים באמת, הלא משפטם חרוץ. ולאלה הנאמנים לי בליבם, אגדיל חסדי, כי כבר קיבלו עונשם, ואשיבם לארצם לטובם, לכבודם, והם ישובו לאהבתי, כי יזכרו חסדי עמהם שסלחתי לפשעיהם, והוצאתים מאסוריהם. ולעת עתה יהיו כולם אסורים בבית הסוהר, ומאלה האנשים הישרים, אמנע טובתי, למען יתייסרו על פשעיהם, ובצר להם יזכרו ימים הראשונים, שחסו בצילי ושפעתי עליהם רובי טובתי, ועתה בחטאיהם יושבים כלואים בבית האסורים בלחץ ובדוחק, וחרדים מאימת מוות. ולאלה המורדים באמת, הצווה שיתנו להם כפי אשר ישאלו לבבם, כדאי להם משפט המוות. ודבר המלך נעשה, מול כל האנשים ההוללים, התחילו לשאת מנות לכל אחד כפי משאלות לבם. ולאלה הישרים הנאנחים והנאנקים על מעשיהם, לא יינתן רק כפי חוק האסורים. ויהתלו בהם ההוללים, מה ייתן לכם עצבונכם אשר תעצבו על אשר מרדתם בכבוד המלך? הלא תראו כי בנו עוד חפץ המלך יותר מכם, כי לכם לא יינתן רק לחם צער ומים לחץ, ולנו ייתנו כל משאלות לבנו. ויענו אותם האנשים הישרים, החזה עונג יקרה, אם יינתן לכם בשר ויין, ומחר אתם עותדים למות ביסורים קשים? אם באמת היה חפץ המלך בטובתכם, היה מוציאכם מבית האסורים. אלא שחפץ המלך, כדי שתרדו אחר כך מרוב טובה, לרוב איסורים, ותהיה השפלה יותר עצומה. אבל אנו, מרחם המלך עלינו, כי הוא דרש וחקר, ונודע לו מחשבותינו, שאנו תמימים עמו, ונקווה עוד שיוציאנו מבית האסורים וישיבנו לכבודנו. בכל זמן שאנו יושבים בבית הזה, אין אנו חפצים בטובות האלה. הנמשל מובן מאליו, כי הקדוש ברוך הוא בחר באבותינו, זה המשפחה המבורכת הטובה שהייתה בהתחלה, לאהבה אותם, ויבחר בזרעם אחריהם להיות לו לעם נחלה, ויוציאם בכוחו הגדול ממצרים, וילמד אותם תורתו הקדושה, חוקים ומשפטים צדיקים, אשר הם מקדשים ומתארים אותנו להיות קרובים אליו. ואף דעיקר שכרן של המצוות הוא לעולם הבא, כמו שנאמר אם יעשה אותם האדם וחי בהם, ואונקלוס תרגם יחי בהן בחי אלמה, שזה לעולם הבא, שכל השומר אותם זוכה להיות דבוק בשם בעולם הנצח, שהוא עידון הגדול שלא נתגלה עניינו לשום נברא, כמאמר הכתוב, עין לא ראתה אלוהים זולתך יעשה למחק אלו. שום עין, אפילו עינם של הנביאים לא ראתה זולת השם, את השכר שממתין, והוא יעשה את זה למחכה לו, אשרי כל חוכה לו. מכל מקום רצה הקדוש ברוך הוא להתאים את ישראל גם בעולם הזה, מעין עולם הבא, שכניסם לארץ הקודש, והשפיע עליהם רובי טובותיו, והשכין שכינתו בתוכם, בתי המקדש, שיהיו ניכרים וגלויים לכל באי העולם שהם עם אדוני, אשר בחר לו לנחלה מכל העמים. וכמו שאמר להם הקדוש ברוך הוא קודם מתן תורה, וייתם לי סגולה מכל העמים, כי לי כל הארץ. ואתם תהיו לי ממלכת כהנים וגוי קדוש.
וכן נאמר, ואמרו רק עם חכם ונבון, הגוי הגדול הזה. כי מי גוי גדול אשר לא אלוהים קרובים אליו? ומי גוי גדול אשר לא חוקים ומשפטים צדיקים? איך אנחנו לא מכירים בכל הטובות האלה? אך לא ארכו הימים. ומרוב טובה שהשפיע עליהם השם יתברך, שכחו אותו. ושבו מאחריו, והפרו מצוותיו וחוקיו, ושלח להם את נביאיו הקדושים יום יום להוכיחם, ולא שמעו עליהם. כי נמצאו מורדים באדוני, שהדיחו אותם מעליהם, עד שגרמו בחטאיהם ששלח עליהם הקדוש ברוך הוא מלאכים עריצים ויחריבו אותם ויגרשו מארצם וישלפו עליהם חרב נוקמת לנקום מהם. אך הקדוש ברוך הוא ברוב טובו וחסדו לא חפץ חס ושלום לחלותם בין העמים, כמאמר הכתוב, לא מאסתים לא גאלתים לחלותם. ורק אלו המורדים והפושעים ימקו בעוונם, אבל הישרים והתמימים המתחרטים על מעשיהם יתייסרו על חטאותיהם, ובצר להם ישובו אל אדוני בלב שלם וישוב לרחם עליהם. וכמו שאמר הכתוב, בצר לך ומצאוך כל הדברים האלה באחרית הימים, ושבת עד אדוני אלוהיך, ושב אדוני אלוהיך את שבותך וריחמך. אכן לאלה הרשעים, אשר גם בעת הגלות יוסיפו רשע על רשעתם, נותן להם הקדוש ברוך הוא טובה בעולם הזה, כי די להם משפט הנורא עתיד לבוא עליהם בסוף. ועל ידי זה, היא תוסף שכר לצדיקים שהלכו בדרך השם ולא למדו ממעשיהם, אף שלהם ניתן כל עונג ושמחה בעולם הזה. וגם הרבה מהם שיש להם איזה זכויות, והקדוש ברוך הוא לא יקפח שכר כל בריאה אפילו הרשעים האלה. וכן אמרו חכמים זכרונם בספרי, אל אמונה שמאמן את דבריו ליתן לצדיקים לעולם הבא. ואין עוול שאף לרשעים משלם שכר מצוות קלות שעושים בעולם הזה. וכן אמר הכתוב, הוא משלם לשונאיו אל פניו להעבידו, כפי שמפרש את התרגום שם, שהוא משלם בעולם הזה לשונאים להעבידם בעולם הבא. ואנשים הנבונים יבינו זאת, ואינם מתקנאים כלל בטובתן של רשעים, כי יודעים שהם לרעתם, ועד רבה שמחים הם בייסורים שבאים עליהם, כי יודעים שסוף דבר יהיה זה לטובתם, כך ממרקים את עוונם. אבל אם מצאו אנשים המתמיהים על זה, מדוע דרכם צלחה יותר מהולכי בדרך השם באמת ותמים? וישיב על זה הנביא, כי לא בחשקת הגלות שאנו יושבים בין העקרבים, כעין פרס ומרוקו, כי לא בחשקת הגלות שאנו יושבים בין העקרבים ומקום הגמול לטובה, כי הלא אינו אלא כבית אסורים כדי לחלה הפשע ולהתם החטאת, כדי שאדם יוכל להתפטר מהפשעים ולסיים עם החטאות שלו. אבל עוד יבוא זמן שיזרח השמש ויאר היום, ותראו את ההבדל בין עבדים הנאמנים להמורדים והפושעים, כשיבוא אחרית המשפט ויוציא כולם מבית האסורים, שאלה יראים אותו והם עבדיו הנאמנים, ייקח אותם השם יתברך. לא, זה מה שאומר הכתוב, והיו לי זה לעולם, והיו לי אמר אדוני צבאות ליום אשר אני עושה סגולה. היינו, שיבוא הזמן שיקוים הכתוב, שעם השם יהיו סגולה מכל העמים, ממלכת כהנים וגוי קדוש,
וחמלתי עליהם כאשר יחמול איש על בנו העובד אותו. היינו שיוסיף לרחם עליהם שהם בניו וגם עבדו אותו באמת ובתמים. ואז יראו הכל את ההבדל בין הצדיקים לרשעים. וכמו שנאמר, בשבתם וראיתם בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו. הנה יום בא בוער כתנור, היינו יום הדין הגדול לכל באי עולם, והיו כל זדים וכל עושה רשעה קש, וליהת אותם היום הבא, וזרחה לכם יראה שמי, שמש צדקה ומרפא בכנפיה. ועשותם רשעים, כי יהיו אפר תחת כפות רגליכם, והיינו מידה במידה, שתחת שבזמן הגלות היו הרשעים, מחרפים אותם ודורכים עליהם רגליהם, יהיו הם אחר כך אפר תחת כפות רגלי הצדיקים. וכל זה נמצא במה שאמרו חכמים זיכרונם רכה, בבא מציע פי ג' שנרמז זה בתהילים קוף ב' תשת חושך ויהי לילה. זה העולם הזה שדומה ללילה, בו תרמוס כל חייתו יער. אלו הרשעים שדומים לחייתו יער, שהם ירמסו ויהוללו בחשקת לילה. תזרח השמש יאספון ואל מעונותם ירבצון. תזרח השמש לצדיקים ויאספון רשעים לגהנום ואל מעונותם ירבצון. שאין לך כל צדיק וצדיק שאין לו מדור לפי כבודו. יצא האדם לפעולו, יצאו הצדיקים לקבל שכרן ולעבודתו עד הערב, במי שישלים עבודתו עד הערב. ובאמת כל המתבונן בכל זה לא ישים אל לבבו כלל אם השעה דחוקה לו, שטוב לו הרבה יותר מאיש העשיר אם הוא ובניו שרים מדרך התורה, וישמח בחלקו שנתן לו הקדוש ברוך הוא דעת לעבוד את השם, שזהו האושר האמיתי והנצחי, שלא רבים יחכמו להבין זאת. כמו שאמר דוד המלך עליו השלום, אברך את אדוני אשר יעצני, אף לילות יסירוני חיליותיי. ומה שאמר הכתוב, בין צדיק לרשע, בין עובד אלוהים לאשר לא עבדו, פרשו חכמים זיכרונם ברכה מסכת חגיגה דף ט', דעבדו ולא עבדו שניהם צדיקים גמורים הם, אלא אינו דומה מי ששונה פרקו 100 פעמים לשונה פרקו 100 פעמים באחד. והיינו שגילה לנו הנביא מידת הקדוש ברוך הוא לא כמידת בשר ודם. זה בשר ודם כשזכו אצלו הרבה אנשים ומשלם שכרם, אינו יכול לבחון כל כך עד כמה גדול זכות כל אחד ואחד, אלא נותן להם שכרם בשווה. אבל הקדוש ברוך הוא כשמשלם שכר הצדיקים, ישלם כפי פעולם במידה ובמשקל, כל אחד כפי מה שהוא. דאף בשני צדיקים גמורים, ואחד שנה פרקו 100 פעמים שלמים, בשני בפעם אחד יותר, יתראה זה לעיני הכל, שזה עבד אלוהים יותר מזה. והוא כמו שמובא בתנא דבאליהו, שכל אחד ואחד נותן לו הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא מאור פנים לפי התורה שיש בו. זהו שאמר הכתוב, ושבתם וראיתם, דהיינו ראייה ממש, שמאור פניו יתראה, שמאור פניו יתראה יתרון מדרגתו לעיני הכל.
וזה מכוון למאמר הנזכר לעיל, אל מעונותם ירבצון, כל צדיק וצדיק נותנים לו מעון לפי כבודו. זהו שאמרו בסוכה חכמים זכרונו לברכה ממהי, תם נסרי אלפי דרי דקיימי קמי דקות שבריחו, 18,000 שורות ישבו לפני הקדוש ברוך הוא. דהיינו שיש מדרגות רבות בין עובדי השם יתברך, וכולם יושבים לפניו להנות מזיו שכינתו, אבל לא הכל ישיגו השגה אחת מאור פני השם, אלא מי שישתדל יותר להתדבק אל השם בחייו יהיה גם שם מהשורות הראשונות הדבקים בשם ונהנים מזיו שכינתו בעידון היותר נפלא. ומי שלא יתאמץ כל כך בעבודתו, גם שם יהיה מדרגתו למטה מזה. בהכל, לפי ערך התקרבו לשם בקיום מצוותיו בעולם הזה. וזה מרומז בפסוק במשלי, על אשת חיל. נודע בשערים בעלה, בשבטו עם זקני הארץ. היינו שהבעל של אשת החיל, שהיא התורה, שהמזמור הזה הוא משל לתורה, הבעל של אשת החיל שהיא התורה, כמו שאמרו חכמים זכרונם וברכה, יוודע כבודו לכל שישב בשערי גן עדן, שערים המצוינים בהלכה, עם זקני ארץ, עם כל הצדיקים שקנו חוכמה בעולם הזה, ששם ישבו כל אחד בשורה הראויה לו לפי כבודו באמת. והנה באמת, לו התבוננו האנשים הנאנחים ונדחקים בעולם הזה את גודל שכר המזומן להם לחיי העולם הבא, לא דאגו כלל מעוניים בדוחקם, והיו ססים ושמחים לעשות רצון קונם באהבה וחיבה. וכמו איש עני אשר זכה בסך כסף הגורל שהוא גרל במדינה אחרת, הייתה הגרלה גדולה, הוא זכה בסכום ענק במדינה אחרת, ויבוא האיש אל ביתו, בא האיש אל ביתו וראה אותו שמח וטוב לב, וישאלהו שמחה זו מהי, הלא הנך עני ואביון ובניך ערומים ויחפים ובביתך אין לחם, ויוציא לו שטר זכותו בגורל, שהוא זכה בגורל. ויאמר לו, די ידידי, כי ראיתי במכתבי עתים שנומר שטרי זה זכה בסך כסף מרובה, והנני עשיר גדול יותר מכל העשירים שבעיר. הוא ראה שהמספר שלו זכה בעיתונות, אך לא אחפוץ אנוכי לפרסם זאת לעת עתה בעיר, כי הרי אנוכי פן יקראני אסון, אבל נכון אנוכי לנסוע לשם ולקבל את הכסף בשלמות, ואיני דואג עתה כלל מעניותי ודוחקי, כי עוד מעט וירווח לי מאוד. כך בדיוק בעניין עבודת השם יתברך. ידוע מה שאמרו חכמים זכרונם לברכה, שיפה שעה אחת של קורת רוח בעולם הבא מכל חיי העולם הזה. אז למה לא ישמח איש אשר עולמו דחוק לו, כיוון שהוא עובד השם באמת, ובכל מצווה ומצווה שעושה הלא קונה לו עולם הבא שאין ערך לרוב טובתה. זה לא שחייה בהגרלה, זה ודאי. ובפרט המצוות שאדם עושה בשעת דוחקו נחשבים הרבה יותר, כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, באבות רבי נתן, זה מצווה אחת שבא לו קיומה על ידי צער, הוא חשוב כמאה שלא בצער, כי לפום צערה אגרה, לפי הצער משתלם השכר, בכל ימי חיי הבלו, הלא יעוף כצל, ויסבע ממפעלו הטוב בעולם הנצח, באשר שם לא ניכר שוע לפני דל. שם אין דבר כזה עשיר,
ודל, עני, שם לא מודדים לפי הכיס. שם מודדים לפי המצוות, לפי התורה, לפי המעשים הטובים. שם מודדים. אלא מי שיביא שטר זכותו שזכה במצוות, הוא יקבל שכרו כפי פעולו. כמו שאמרו חכמים זיכרונם ברכה, עתידה בת קול להיות מפוצצת בראשי הערים ואומרת, כי כל מי שפעל עם אל יבוא ויטול שכרו. וגודל שכרן של ישראל המתחזקים לעבוד השם באמת, וסובלים מפני זה חרפות וגידופים, מרשעים, וגם מפריצי עמנו, באמת אין לשער כלל, רוב שכרן בין נעימות המשיח ובין לעולם הבא. וכמו שאמרו חכמים זיכרון לך בסנדרין צדיק ו, לגבי נבוכדנצר הרשע שזכה למלכותו ולכבודו הגדול, הוא ובנו ובן בנו, הכל מפני שרץ שלוש פסיעות בשביל כבודו של הקדוש ברוך הוא, כמובן שם המעשה. שבשעה שחלה יחזקיהו המלך ונתרפא בנס, הראו הקדוש ברוך הוא אות שידעו כל העולם מזה, ונתארך היום בעשר שעות יותר, ונתפרסם הדבר בכל העולם. וכשהגיע הדבר למרודך בלדן, מלך בבל, אמר, איקה גברה כי היי, ולא בעין על שדור אלה שלמה? מה, יש אדם כזה, צדיק בעולם, ולא נשלח לו מכתב שלום? כתבו לי, שלמה למלכה חזקיהו, שלמה לקרתי דירושלם, ושלמה לאלוה רבדי וירושלם. איך כתבו במכתב? כתבו שלום למלך חזקיהו, שלום לעירו ירושלים, שלום לאלוקים הגדול שבירושלים. ונבוכדנצר היה סופר המלך, ולא הבאתם באיש עתה. הוא לא היה נוכח שם באותה שעה שכתבו את המכתב, הוא היה סופר, הוא לא היה. לכן לא ידעו לכתוב את זה כסדר. כי אתה אמר, איך כתביתו? שאל אותם, איך אתם כתבתם? מה עם המכתב? איך כתבו? קריתו לה אל ההר הבא וכתביתו לה לבסוף? וואי וואי וואי, איזה טעות עשיתם. אתם קוראים לו אלוהים הגדול וכתבתם אותו בסוף אחרי חזקיהו ואחרי העיר ירושלים, ואת האלוקים הגדול כתבתם בסוף המכתב? אמר, אלא הכי כתביתו, שלמה לאלוה הרבה ושלמה לחזקיהו מלכה דירושלם. ככה הייתם צריכים לכתוב, שלום לאלוקים הגדול, שלום לחזקיהו המלך של ירושלים. אמרו לה, קריינה דיגרת לימי פרבנקה, קורא האיגרת והוא יהיה השליח. רץ אחרי השליח לחזור המכתב, שלוש פסיעות. בעבור השלוש פסיעות האלה שרץ לכבוד השם יתברך, זכה לכל הכבוד הגדול. למה? שהוא ובניו ישלטו בכיפת העולם. למה? למה? משום שאין הקדוש ברוך הוא מקפח שכר כל בריאה. מי זה היה נמוכן? רשע מרושע, רצח יהודים, עינה אותם, חרב את בית המקדש. מה לא עשה הרשע הזה? אבל הוא פסע שלוש פסיעות לכבוד השם. השם לא מקפח שכר שום בריאה. יא בביי. אנשים נוסעים מטבריה, מנתיבות, מבאר שבע, מכל מקום בארץ, לבוא לפה לקחת בשר שהוא כשר. לא, לא מהדרין מן המהדרין, כמו הרמאויות, מהדרין מן המהדרין. לא, כשר, שאין בו חשש נבלות וטרפות. כשר, בלי שקרים, בלי בלופים. ונוסעים, נוסעים, נוסעים, בשביל שיזכו לאכול מאכל כשר. אשריהם ואשרי חלקם, אשריהם ואשרי חלקם. ואני רוצה להקריא לכם מכתב
שנשלח אליי מפלורידה, נשלח אליי מכתב מפלורידה, וזה התוכן שלו. הלילה נשלח אחרי הדרשה שנתנו. שלום עליכם כבוד הרב אמנון יצחק שליטה. ברצוני לספר לכבוד הרב שהבן הבכור שלי יעקב לוי יצחק אלפסי לומד בישיבה הכי חרדית פה במיאמי ביץ'. הוא עובר הרבה ניסיונות של מאכלים, כיוון שלקחנו על עצמנו שלא לאכול עופות ובשר עד שלא נמצא שוחט נאמן. בראש חודש הישיבה הביאה אוכל סיני עם עוף, והוא לא אכל. אתמול היה להם סיום מסכת חגיגה, ולקחו את כל התלמידים למסעדה בשרית, כולם אכלו המבורגרים, סטייקים, עופות ועוד, והבן שלי לא אכל כלום, חוץ מגלידה. הוא עובר הרבה ניסיונות, וברוך השם עומד בהם. אנחנו תמיד עושים את כל ההשתדלות לעודד אותו, שהוא צדיק גדול שלנו. אנו מבקשים מכבוד הרב לברך את הבן שלנו, שיזכה לעלות מעלה מעלה ולהיות צדיק כמו הרב. הבן שלי עוד מבטן אמו שומע את הקלטות של הרב. היום הוא בן 15 שנה. תודה רבה על הכל לכבוד הרב. בברכת שבת שלום וחג שמח, משפחת אלפסי, אשר, כרמית והילדים, פלורידה, ארצות הברית. ברכתי אותו שיהיה גדול בתורה וירא שמיים. אני מבקש גם מהציבור שיברך אותו, כי זו דוגמה נפלאה. מי שגדל על קלטות, תראו איזה כוחות יש לו, לעומת רבנים גדולים שלא מסוגלים לעמוד בניסיון פשוט של נבלות וטרפות, ספק נבלות וטרפות, ספק, ספק, איך אתם לא חוששים? ספק דאורייתא לחומרא, לא? כך אתם למדים את כולם, חוץ מהבטן שלכם. הקדוש ברוך הוא לא מקפח שכר שום בריאה, שום בריאה. ומזה אנו למדים כמה התגדל לעתיד לבוא שכרן של אבותינו, שהיו רצים תמיד לעשות את רצונו של הקדוש ברוך הוא. כמובן שם בגמרא, וגם כל ישראל שסובלים תלאות, אין מספר מפני כבוד השם יתברך, אין ערך ואין שיעור לגדילתם, עד שכל הגדולה של ימות המשיח אין די להם. כל הגדולה שתהיה בימות משיח לא די להם, לאלה שסובלים את התלאות מפני כבודו יתברך, אלא צפון שכרם לעולם הבא. כמו שאמרו חכמים זכרונם לברכה, כל הנביאים שראו ברוח קודשם גדולתם של ישראל, לא ראו אלא גדולתן בעולם הזה לימות המשיח, אבל לעולם הבא עין לא ראתה. אלוהים זולתך יעשה למחק אלו. זה הם לא ראו, זה הם לא ראו הנביאים, כי השכר הוא גדול גדול לאין שיעור. ועכשיו בואו תשמעו שרוצים לעורר בנושא השחיטה שיענו תשובות. תשמעו עוד לצן אחד בשם טהרני דוד מבית דינו של מחפוד הידוע. צלצלו לה וביקשו ממנו תשובה על המצב. תשמעו, תשמעו. ואחרי החג אני אחשוף לכם חשיפה גדולה מאוד מאוד על מחפוד ומעל עליו. שלום, הגעתי לכבוד הרב טהרני, בדבר. שלום כבוד הרב, מה שלומך? ברוך השם, מה הנושא? הנושא מן הסתם בטח דיבור עם הרבה עם הרב על זה. מה זה? בגלל הנושא של הבעלה של הבדצי. לא מתערב. לא, יש על לשאול את השאלות בנושא? לא נכנס, לא נכנס, בפולמוסים לא נכנס. למה כבוד הרב? כי אני לא שותה. השותים. נכנסים, לא נכנס בפולמוסים. לא, אבל גם כשיש רפתי שיש עדויות. לא נכנס, לא נכנס, לא נכנס, לא עדויות, לא דברים, לא סיפורים, שום דבר. אני יכול להגיד, במערכת אצל הרב מחפוד, הכל מצוין. זהו. כן,
כן, אבל יש אפילו קלטה של הרב מחמוד בעצמו שהוא מודה. לא מגיע שום דבר מיותר. אבל הרב מחמוד מודה בעצמו ש... ניתק את הטלפון. שמעתם? ככה זה עובד. לא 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 עושה, לא עונה, לא עובד, לא קורא, נדקה, בקקה, נקקה. חג שמח. רבי חנניה אומר, שאומר, עושה...